לפעמים כשרוצים ליצור שירים יש דברים חשובים, חביבים וטובים, מילים חרוזים, מנגינה ומקצב, זה הזמן לגלות, אז הקשיבו עכשיו. קודם כל מילים, המילים יכולות להיות ארוכות, מדליקות, מצחיקות או אולי מתוקות, רכות או שורקות, מפסיקות, הן בונות ויוצרות משפטים ושורות. בעולם השירים מצחיק ונעים, מרכיבים חרוזים, מנגינות ומילים, הצטרפו לחגיגה, בעולם בלי דאגה, חלומות כאן מגשמים, בעולם השירים. מה עכשיו? חרוזים, חרוזים. עם עיזים מתרכזים, ממציאים חרוזים, טפוזים שזזים, ארגזים, ברווזים, ילדים שקופצים, לא רוצים חמוצים. יש דברים נפלאים בעולם השירים. מקצב. המקצב מגלה את קצבו של השיר, לפעמים הוא איטי, לפעמים הוא מהיר, אם רוקדים מגלים את הקצב מהר, איזה כיף להרגיש שהכל מתחבר. בעולם השירים, בעולם השירים מצחיק ונעים, מרכיבים חרוזים, מנגינות ומילים, הצטרפו לחגיגה, בעולם בלי דאגה, חלומות כאן מתגשמים, בעולם השירים. מנגינה! מנגינה מתנגנת נעימה לאוזניים, מנימה את השיר כבר נעם בשמיים, ואפשר להצטרף בשירה או זמזום, והכל מתחבר ברגש קסום. בעולם השירים מצחיק ונעים, מרכיבים חרוזים, מנגינות ומילים, הצטרפו לחגיגה, בעולם בלי דאגה, חלומות כאן מגשמים, בעולם השירים, חלומות כאן מגשמים, בעולם.